מה הולך הרעיוץ? הגרוס מכין לי פה אה, אספרסו כפול ארוך עם קצת מים, למה הם עושים פה אספרסו ארוך חזק בטירוף, לא הגיוני. אולי אה, איזה ארבע מנות וכזה כוס, כזו כוס. איניווי, יצא לנו לכם וידאו מעניין. let's fucking go בווידאו היום אנחנו נעזור לך, כולנו ביחד, על להצליח יותר נשים אולי אפילו למצוא חברה 2022. Uh, אם הווידאו הזה הולך לעזור לך, אז תעזור לאלגוריתם של יוטיוב, תלחץ על הלייק בווידאו, אפילו שוטף איזו תובנה למטה שזה יעזור לאחרים, ככה גם אחרים יוכלו לראות את זה. השאלה היום באה מבחור שנשאיר את השם שלו אנונימית, uh, בואו נקרא לו ציון. הציון שאל אותנו בטינסטגרם. Uh, חיים עוקב לך כבר שנים, אוהב את הסרטונים, אוהב את האותנטיות. ואוהב במיוחד את השיטה, חברה חדשה ב-13 יום. התשעתי אליי לפני חודש, יוצא כבר עם שתי בחורות, הבעיה הכי קשה שלי כרגע היא לבחור עם מי לצאת, עם מי להישאר. אבל בכל מקרה, אנחנו בשנה חדשה, הייתי שמח לשמוע ממך ככה מים, שתיים שלושה דברים המשמעותיים שלמדת מהצלחה עם נשים ב-2021. אז אני אעשה אפילו יותר, אנחנו נדבר ככה בווידאו הבא על שבעה דברים. שיעזרו לגבר מתחיל או גבר שאין לו יותר מדי ניסיון להשיג יותר ניסיון. למצוא אהבה, לעלות שלב בסולם שבו הוא נמצא ברמת הדייטים. רגע לפני זה, האם חשוב לך ונשמע לך פנטסטי, חלום אפילו, להתעורר כל יום ראשון ולקבל דייטים מוכנים, מותאמים מראש אישית אליך. עם בנות שהן בטעם שלך, בלי שאתה עושה כלום, אפס, נאדה. אז בשנים האחרונות המצאתי משהו מטורף, לא קיים כזה דבר בישראל. לאחר מחקר מקיף מאוד, שעלה לי עשרות אלפי שקלים, ונבדק על יותר מ-20 אלף בחורות, 20 אלף בחורות אישית, ועוד כמה אלפי בחורות של לקוחות שלי. אז למטה יש קישור להמצאה חדשה שלי, מוגבל מאוד לכמות האנשים שאפשר להשתמש בזה. אז תדאוג את זה למטה, אם זה משהו שנשמע לך מסקרן. זה יתאים לך אם יש לך לפחות 2-3 תמונות שנראות טוב, מכשיר נייד וזמן לצאתים בחורות. זאת אומרת, אתה צריך לענות זמן לצאת בחורות. על לפחות אה, יומיים בשבוע, משהו כזה. אז אה, זה מתחת לוידאו, אתה מוזמן ללחוץ על זה, לשמוע על זה פרטים נוספים. זה אחד הדברים שרצים אצלנו מאחורי הקלעים, כמו לחם לאנשים שגובים ברעב. אז אנשים ממש עפים על זה. בואו ניכנס לווידאו הזה, נעזור לציון, נעזור לכל מי שדומה לציון, שרוצה באמת להצליח עם נשים, הוא צעיר, הוא רוצה למצוא אהבה, אולי סטוצים, אולי זוגיות, אולי להתגבר על האקסיט, אולי להשיג למישהו שהוא אהב בה. ואנחנו נגיע לטיפ הראשון. הטיפ הראשון יהיה לשנות את כל התפיסה לגבי הצלחה עם נשים, לגבי דייטים, לגבי בחורות, לגבי להשיג איזה משהו. שזה לא להשיג שום דבר, שזה מזכיר לי בן אדם שאני מכיר, שיוצא כרגע עם מישהי, בעבר היה לו מאוד מאוד קשה עם נשים, היה מאוד מתבייש, מאוד מפחד לגשת. אבל הנה הוא השיג חברה שהיא מעל הרמה שלו, הסקס מדהים, הוא טוען, והוא קולט שהמשחק לא נגמר. עכשיו זה משחק הרבה יותר קשה, שזה להשאיר אותו, להשאיר אותה לנצח, שזה מתקשר לתוכנית שלי שנקראת שלך לנצח. בכל מקרה, אם הוא רוצה להשאיר אותה שלו לנצח, אם הוא רוצה שתהיה אהבה, שהיא תימשך אליו, שהיא לא תאבד עניין, זה משחק אחר לחלוטין. זאת אומרת, לשנות את התפיסה בין להשיג ללהיות, זה להיות גבר, סוג גבר שהוא מביא נשים, מושך נשים, שתמיד משחק את המשחק עד גיל 100, לא מפסיק לשחק את המשחק הזה. מה זה המשחק? זה אומר שזה משחק של מערכת יחסים, ויש דינמיקה, לדוגמה, בין משחק ביני לבין הגוף שלי להתאמן ולפתח גוף שרירי, המשחק של Call of Duty במחשב או FIFA, ויש משחק של דינמיקה בין גבר לאישה משיכה, זה משחק, חייב ללמוד את זה, חייב לדעת לעשות את זה, לשלוט בזה, זה לא להגיע לאנשהו אלא זה להיות הבן אדם הזה. הטיפ השני זה להפסיק להשקיע אפילו שש שניות בבחורות. שהן לא רלוונטיות, לא מתאימות, לא רוצות אותך, לא רוצות אף אחד אחר, המשחקות משחקים, רוצות תשומת לב. אם אתה תראה יום שלי, יום בחיי, או חודש שלי, אתה תראה שב-99.9% מהזמן מה שאני עושה זה מסנן בנות, זה מוחק בנות, זה מוחק אותן מה מהפלאפון, או חוסם אותן מוואטסאפ, או מוחק מהוואטסאפ. או אם זה באינסטגרם או בטינדר, אני מוחק אותה משם. אין לי דקה, שלוש שניות של בזבוז זמן על אף אחד שאני רואה מהניסיון שלי כבר, וצריך לזבור ניסיון כדי, כדי להגיע לרמת אינטואיציה כזאת, כי אני רואה מהר מאוד מי שלי, מי לא שלי, ואני לא מזמין על אף אחד זמן על אף אחד שלא שלי. עכשיו, הבעיה היא שמתוך 100 איש שמקשיבים לוידאו הזה, בערך 90 איש לא יעשו את זה. כן מכבדים על מישהי אחת, יש להם איזה מישהי בראש, שהם רוצים, או הם יוצאים מי שהם רוצים, והמספרים שמתעסקים איתם לגבי בנות הם כל כך קטנים, שכל מספר מופיע כמו לוויתן, כאילו, אם אני מאבד איזה משהו נוראי קורה. לעומת זאת, העשר, העשר אנשים, או אולי חמש אנשים שמתוך המאה האלו, אז הם יודעים, זה משחק של מספרים, יש שפע של בנות, ומשכרה חיים את זה. זאת אומרת, אם היינו באמת רואים את החיים של כל מי שאולך לעשות בווידאו הזה, כולכם הייתם מקיאים. כי הייתם רואים את ההבדל בין מי שבאמת מקשיב לווידאו ואה, אוקיי, אני לא אעשה את זה. אני מסכים, לא אעשה את זה. לבין אשכרה אלה שעושים את זה, כמו ציון, שאשכרה הלך ונרשם לשיטה שלי, חברה חדשה ב-13 יום, ואז עשה משהו, השקיע כסף, הוציא אנרגיה, לקח סיכון, והיינו יוצאים שתי בחורות חדשות. הטיפ השלישי, שיעזור לכל גבר שבאמת רוצה להצליח עם נשים, Uh, זה להכניס uh, הצלחה עם נשים ודיבור עם נשים ברמה יומית קבועה אצלו לרוטינה. גם אם הוא יצא עם מישהי דרך אגב, uh, לתרגל לפחות לדבר עם, עם בחורה אחת או שתיים ביום, פשוט תרגל לדבר, לא לשכוח את זה, לא לאבד את הסקסיות הזאת, שזה מה שמשך את הבחורה אליו מההתחלה, שהוא גבר שמסוגל לדבר עם נשים, הוא מפסיק לדבר עם נשים בגלל שהוא יוצא איתה, אז אם תתחיל לאבד את המשיכה אליו, כי תרגיש נדיות, תרגיש שהיא הדבר היחידי שיש לו, האופציה היחידה שיש לו. והיא תרגיש שהוא לא מסוגל כבר לדבר עם נשים, הוא בכלל יאבד את זה אחרי שבוע שלם, שהוא בכלל לא, לא מדבר עם נשים, הוא יאבד בכלל את היכולת. זה שריר שחייב לאמן אותו, ואתה רוצה להוסיף לך את זה ברוטינה, ואני אעביר זה ברכבת, או בלימודים, או באוטובוס, או ברחוב, כל יום שיהיה משהו כזה, שיהיה רצף, שלא יצא מצב כזה שאין דבר כזה. שוב, רוב הגברים, מה הם יעשו? פעם ב במסיבה, ביום שישי, אחרי אלכוהול, יעזרו אומץ לגשת למשפחה אחת. הטיפ הרביעי, ארבע זה ככה חיים, ארבע זה ככה. הטיפ הרביעי הוא, הוא לתת לייק לוידאו הזה אם זה עזר לך, כדי שזה יעזור לאלגוריתם, כדי שזה יעזור לה, להגיע לאנשים אחרים, ואז אוטומטית את התמונה ישלח לך סתם. הטיפ הרביעי אה, הוא יהיה טיפ שקשה אה, לשמוע אותו, אבל בחיים לא להתחיל דינמיקה עם בחורה. בין אם זה אתה לוקח מספר שלו באחת מהאפליקציות, או בין אם זה ברחוב, או במסעדה, או בבר, או במועדון. Uh, בחיים לא להתחיל דינמיקה שבה אתה מתאמץ יותר ממנה, אתה משקיע יותר ממנה, או אתה רודף אחריה. אתה כן תהיה זה שתוביל את 90% מהקשר גם ככה, כי בחורה אף פעם לא תיזום בהתחלה לצאת לדיידים, אלא אם היא לא נראית טוב, אבל... אתה לא רוצה שזה ייראה, אם שמים את זה עכשיו באינסטגרם, ומיליון איש צופים בזה, אתה לא רוצה שזה ייראה, כאילו, אתה עושה את כל העבודה, והיא לא מובילה, והיא לא uh, מתאמצת בכלל. שוב, אתה כן מוביל, אבל היא צריכה להתאמץ. זאת אומרת, אם אתה שואל אותה, איך היה היום, היא אומרת לך, טוב, אז למחוק אותה, אוקיי? כי בן אדם שהוא מנומס, שהוא, יש לו עניין כלפיך, יגיד, טוב, היה מדהים, איך אצלך? הוא ישאל בחזרה. ב-99.9%, אחוז, שזה שווה 100% אחוז במילון שלי. אם הבחורה לא שלחה שאלה בחזרה, לא התעניינה בחזרה, אז להתראות, נקסט קדימה לבא בתור. לא מעניין כמה יפה, לא מעניין כמה אתה רוצה אותה, שזה מגיע לטיפ החמישי. אתה חייב להפסיק לרצות בנות, אתה חייב להפסיק לרצות את מי שאתה רוצה אותה. המילה רצון בעברית היא מילה מיותרת, היא מילה ש... המורים לחינוך ואימא שלך ואבא שלך וסבתא שלך דפקו אותך כשהם לימדו אותך אותה. גבר לא רוצה דברים, גבר בוחר דברים וגבר רואה מה כרגע אותנטי במציאות מול הבן אדם הזה. אבל יכול להיות שהאגו שלי וה... והילד הקטן שלי ליבי רוצה או הרגש שלי רוצה, בא לי לשכב איתה או בא לי להשיג אותה או בא לי, בא לי לנשק את הפרצוף היפה שלה, אוקיי? זה השכבה ה... הכי נחותה שיש, ואז אני מסתכל על דבר שני, אוקיי, האם אני בוחר בה, האם אני, שוב, האם אני, האם אני בוחר בה, האם זה אמת אותנטי, או שרגע אני רואה שהיא בחורה שמכורה לתשומת לב, אני רואה שכשנדבר איתה היא כולה בטלפון, אני רואה שהיא בקושי מגיבה, אני רואה שהיא, כל התמונות שלה זה תשומת לב, אוקיי, הבן אדם הזה לא מוכן לא לצאת איתי, לא כנראה לצאת עם אף אחד אחר, בכלל תשומת לב, לא מעניין אותי, לא אכפת לי איך היא נראית, שתראה יפה, ביג פאקינג דיל. וזה דבר שמוביל אותי לטיפ השישי. שוב, יופי האישה הוא דבר שהעפיל קיסרים, מלכים, דיקטטורים על הרצפה. יופי האישה והכוח של אישה, הפמיניניות של אישה. הצליח להביס את המיליארדרים האחרים בעולם, ג'ף פזוס, אלון מאסק, ביל גייטס, וורן באפט, קני ווסט, ג'וני דפ, טום קוז, ברט פיט, אני יכול להמשיך עוד ועוד, כל העשירים המיליונרים האלו, המיליארדרים האלו, השחקני הוליווד האלו, לא הצליחו בעצמם להשאיר את הבחורה שלהם, או את המערכת יחסים שלהם, או את האהבה שלהם, לאורך זמן, או לנצח, או, או לפחות לאורך זמן. שזה דרך אגב מה שאני כותב בשיטה שלי שלך על נצח, אם יש לך זוגיות אתה רוצה לטפות בזה אתמול, אז זה לא דבר שאני ממעיט בו שיופי האישה או הכוח של אישה או הרצון של גבר להיות ליד אישה או, או, או להיות בדינמיקה או לחוות אהבה או, או לשכב אפילו עם המיטה ככה להיות איתה, להיות באנרגיה שלה, הוא משהו מאוד עוצמתי וחזק. שיכול להפיל הרבה מאוד גברים. ואחד מהדברים שמפילים גברים בעיקר, שהם אין להם יותר מיני ניסיון, או הם מתחילים רק לצבור ניסיון, זה היופי של בחורה. ככל שבחורה נראה טוב יותר, הגוף שלה נראה טוב יותר, כך הוא מרגיש מאוים יותר. וזה משהו שכל גבר חייב לפתח חסינות כלפיו. בשיטה שלי, חברה חדשה בשלוש עשרה פחות, אם עדיין לא עשית אותה, אין לנו זמן לעשות אותה. אני מראה לך איך לפתח חסינות טוטאלית כלפי היופי של בחורה, היופי שלה בכלל לא ייגע בך. ולמה זה חשוב? זה חשוב כי אתה, כשאתה מתנהג אליה מתוך היופי שלה, אתה לא מתנהג אליה מתוך כמו שהיא, ואתה תתנהג אליה בדרך כלל עם נידיות, או עם פחד לאבד את הדבר היפה הזה, או עם פחד כלשהו. וגבר שהוא, יש לו הרבה ניסיון, או גבר שהוא, אה, יש לו סטנדרטים, גבר שבעיקר יש לו הרבה ניסיון, לא צריך לחפור יותר מזה. זה גבר שהוא... לא רואה את היופי של האישה כדבר סינגולרי אחד, זאת אומרת, הוא רואה, אוקיי, יש לה רגל פה, היא מתלבשת ככה, יש לה את הפרצוף הזה, זה עוד מרכיב בתוך המכלול שלה, אבל גבר שהוא סוג הגבר שנשים באמת רוצות, זה גבר שמסתכל עליה הכל, הוא מסתכל על המכלול שלה, וזה גבר שיכול להגיד, אוקיי, הנה יש פה בחורה שיפה, והיא נראית לי מאוד מעניינת. שמסקרן בווייב של הטוב, יש פה בחורה שהיא דוגמנית על, יפייפייה, כל אחד היה חותך רגל כדי להיות איתה, אבל אני רואה אותה באמת, אני רואה מי היא באמת, אני רואה איך כנראה זה יהיה איתה, אני רואה שכשאני אשב איתה לחמש דקות אני ארצה לטפוק כדור בראש מעוז שיעמום איתה, אה, לא רוצה אותה, אני מעדיף לעשות אישה פחות יפה. זאת אומרת, היופי שלה לא יכול להיות אה, מרכיב שתופס תשומת לב גדול, כי... אוקיי, okay, מה היא עשתה בשביל זה? אוקיי, okay, היא שמה את המייקאפ, או שהיא קיבלה את זה מהגנטיקה שלה, וזה מה שדרך אגב, ככל שהיא נראית יותר טוב, אז יש לה גוף יותר יפה, ויש לה פרצוף יותר יפה, ככה יש לה יותר חוסר ביטחון לגבי זה, כי אז זה דבר שהיא נשענת עליו, היא דבר שהיא בודקת לו כל יום, היא דבר שהיא, היא, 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 האגו שלה מושפע מזה. אז הגבר שהוא מבין נשים באמת, הוא יודע את כל הדברים האלה, הוא יודע, הוא מבין נשים יותר מאשר נשים מבינות עצמם, אז הוא רואה את זה כמו שזה. הוא לא רואה את זה, אה, פרצוף יפה. זה כמו ילד שרואה גבר שיוצא מלמבורגיני, אז הוא חושב שהגבר הזה הוא אלפא או עשיר. הוא לא יודע שהגבר הזה, הלמבורגיני הזה, כל חודש אוכל לו את הראש המינוס, והוא עדיין בכל זאת, והוא לא יודע איך הוא ישלם לך על המבורגיני הזה, ואשתו בדיוק עזבה אותו. הוא לא יודע את האמת, הוא לא רואה את האמת, הוא מתכן כמו ילד, תפסיק להיות ילד כשאתה חושב על נשים. הדרך המהירה ביותר להפסיק להיות ילד לגבי נשים זה להביא נשים בצורה עמוקה ביותר. ולהפוך להיות סוג הגבר הזה, זה בדיוק מה שאני מראה לך בשיטה החברה החדשה ב-13 או פחות. הטיפ השביעי שיעזור לך בטירוף להצליח עם נשים, זה... עדין מאוד, דורש זמן ללמוד אותו לצערי, או לא לצערי, טוב מאוד שאין תחרות יותר מדי. אבל זה לא לדבר בחיים עם אישה, או עם חברה, או עם בת זוג, או עם דייט ראשון, או עם בחורה שאתה רוצה לצאת איתה, או בטינדר, או באינסטגרל, או בכל מקום אחר. כמו שאתה מדבר עם גבר, כמו שאתה מדבר עם חבר. לדוגמה, איך, איך היה לך היום? היה לי טוב, איך לך?

איך לדבר, בטח לא לה... איך להתכתב, כי בחורה דרך אגב, אולי חווית את זה בא... באינסטגרם או בטינדר או בקיופיד או באיפה שאתה לא נמצא, מתכתב עם בנות או בוואטסאפ, היא יכולה לתת לך את המספר שלה, ל... לרשום מלא על עצמה, ל... לדבר איתך כאילו זה הולך לאנשהו, ואז מספיק שרשמת איזה טקסט אחד לא נכון, איזה מילה אחת לא נכונה, משפט לא נכון, או משהו לא במקום, והלו, הלו, <laughs> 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 איפה את, למה... <laughs> נעל, נעלמה, הבנן נעלם, רוח רפאים, קסטרו, קס, קספר קראו לו רוח רפאים, נכון? תקנו אותי למטה, קספר או קסטרו, קסטרו זכר בגדים חיים. בכל <laughs> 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 מקרה, אתה רוצה, להשתפר, אתה רוצה להשתפר בזה ולהתכתב ולא להתכתב עם בנות בצורה שאתה מתכתב עם חבר או בצורה שהיא יותר מדי הגיונית ותשובתית ורציונלית, מאוד משעמם. וזה בטח משהו שלא יכול להחזיק לאורך זמן אם אתה יוצא עם מישהי שהיא איכותית ויש לה הרבה אופציות. כי מה, כל יום נשאר לך, איך הולך היום, נגיד להבשר, מה איתך? אוקיי, הולך להבשר, מה איתך? לך, כל... מה, מה תהיה לכם השיחה והדיבור? אתה רוצה ללמוד דיבור שטיפה שונה ממה שאתה אולי רגיל אליו, אבל זה דיבור יותר מעניין והוא מסתורי. סתם לדוגמה, איך היה לך היום, תסתכלי אחורה, אחורה ותדעי, או אני, אני מאחורייך, או ראיתי אותך היום. משהו שמוסיף למסתורין, או עניין, או צחוק, או, או משהו לחשוב עליו, משהו שהוא יוצר איזשהו, <laughs> נשאר לה בתודעה בראש כשהיא חושבת עליך, מצפה לטקסט הבא שלך. Uh, אני יכול להמשיך עוד ועוד אלופים, אבל נראה לי מספיק להיום, לה ציון קיבלת מספיק ערך אלוף, הייתי חיים כהן, אם עזר לכם, אז השיטה uh, למטה תהיה תפואה לכם, ברור למי שעדיין לא ניסה את זה, אולי חיית מתחת לאדמה. אבל זה חובה, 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 לכל גבר ממליץ על זה בחומן, לשיטה, חבייה חדשה ושלושה יום פחות. להשיג לכם הרבה יותר מחבירה חדשה, להשיג לכם להביא נשים ברמה הממוקה ביותר, אפילו אולי להחזיר את האקסיט, להשיג את הלידה שאתם רוצים להשיג, שאתה... שימצא לכם בלימודים, בעבודה או בבר. וזה הכל היום אלופים, הייתי חייב נתראה. נתראה בסרטון הבא, יום פאקינג בוס, יש לי שיחה שמתקרבת עכשיו, אני חייב לטוס ביי ביי יום בוס.